כי ישרים דרכי אדוני, צדיקים ילכו בם, פושעים ייכשלו בם. הפושע לוקח את אותה תורה ועושה ממנה פשיעה, הוא נופל בה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, הלו, דור המבול לא היה פעם. רבותיי, מבול יש היום ברחובות ובתי כנסות ובתי משעות, זה תיבת נוח. אתה יוצא לרחוב, אתה רואה מבול. היום דיברתי עם אחד התלמידים בצהריים, קוראים לו דניאל בוזגלו, רבי דניאל בוזגלו, השם ישמור אותו. אמר לי, הרב, אני חושב לעצמי, אני יושב וחושב, אם לא הייתי מכיר את הרב, לא הייתי מגיע לישיבה, איפה הייתי זרוק היום? או גרוש, או זה, לא יודע מה הייתי היום. הייתי משוגע. הוא אומר לי, תראה מה התורה עשתה ממני. אתה יוצא החוצה, אתה רואה את המבול. אתה רואה את החברים, את האנשים. מה יש מהם? ואיפה אני מונח? כשתבח שמו ויתעלה לאט, אתה בתוך תיבת נוח. כל שיעור תורה זה תיבת נוח, זה הצלה ממי המבול. מבול של כפירה, מבול של חטאים, מבול של עוונות. איפה? אדם נמצא בבית השם, השתבח שמו לעד, המוח שלו מתיישב. הוא מנסה לשלוט על היצרים שלו, על הרצונות שלו, על החשקים שלו, על הכעסים שלו, על ההתמרמרויות שלו. בן אדם עובד, בן אדם עובד, בן אדם מבין את המהות שלו בעולם. מבין מה מטרתו בעולם. הוא יודע שבסוף מתים, הוא יודע שמפה הוא לא ייקח שום דבר. הוא יודע שכל הנאות הן הנאות רגעיות וחולפות, וטק, נעלם. אין כלום. יושב ושוקע בתורה. תורה, רפאות תהי לשורך, שיקוי לעצמותיך, יכולת דדך ירבוך בכל עת, עיילת אהבים ויעלת חן, שתבח שמו ויתענה לעד, אתה ממלא את עצמך במילוי שאין לו סוף, מילוי שאין בתוכו כל מיני תככים ומזימות, שקט, שלווה, אין מרדפים, אין תחרויות, יש, יכול להיות תחרויות גם בתוך התורה בר מינן, יכול להיות בתוך התורה, ודאי יצרה בא לבית המדרש, ודאי גם שם יכול להיות גם תחרויות של בר מינן, של כבוד וגאווה ובר מינן. ושזה יש תורה שאדם ילמד גם את המוסר שבה.